טוב, אז שלום לכולם, ואני באמת שמח לארח את ולאד, אבל לשם משפחה שלך, אני לא כל כך קלט... כלל... פטרייטי. פטרייטי. פטרייטי, כן. ווולאד, אני שנייה, מה שאני, אני אציג מה שאני יודע <אח> עליך, <אח> ואתה אחרי זה, כן. אז אני יודע שוולאד הוא גם מתחרה בקרוספיט. גם מאמן קרוספיט וגם יש לו מועדון קרוספיט בנס ציונה. אז כמו שהבנתם, היום הולך להיות הפרק על קרוספיט. כן. אז זה ככה בקטנה מה שאני מכיר, אבל ולאד, בוא תציג את עצמך. אז אני ולאד, אני אסתכל על או לא, אני אדבר איתך. דבר איתך. אז אני ולאד, בן 28, וכן, אני מתחילה בקרוספיט, זו הייתה שנה, הייתה התחלות החמישית שלי, ברצף. מאמן קרוספיט. ויש לי מועדון בנס ציונה שנקרא ואלי קרוספיט, יחד עם שותף, בשם מרק. אז שנינו מנהלים שם את המקום. כמה זמן המועדון? המועדון פתוח, יש שלוש שנים ביוני. זה יופי. עוד שבועיים, משהו כזה שלוש שנים. מגניב, מגניב. כן. ומה ששכחתי אני לציין, יש לו אחלה ולוג, אז אחרי זה אני גם משאיר קישור בנות. תיכנסו, ככה אני הגעתי לוולאד, האמת. כן, דרך הוולוג, התחלתי להסתכל, ולוג נחמד על האימונים וכולי. Mm -hmm. וכמה זמן אתה מתאמן בקרוספיט באופן כללי? אני התחלתי להתאמן באוגוסט 2013. הייתי בצרפת, עשיתי חוזה של שנה, עבדתי בצרפת במשך שנה וחיפשתי את עצמי. הייתי בדיוק אחרי הצבא וכמובן שחיפשתי מה לעשות, אז הייתי עושה קצת בדי בילים בחדר כושר ורץ עשרת אלפים פעם פעמיים בשבוע ואני הרגשתי בכושר טוב ואז גיליתי את הקרוספיט. בדיוק היה קרוספיט גיימס באותה תקופה אז... צפיתי, פשוט ראיתי את זה, ואת בדיוק הראו את זה בלייב, אפשר לראות, אז ראיתי את המשחקים, התחלתי לעקוב אחרי האתר, לקרוא, ובאשדוד נפתח מועדון. עכשיו, לפני שחזרתי לארץ, התקשרתי לאימא שלי, אמרתי, תקשיבי, אני רושם אותך לאיזה מקום, אני רוצה שתלכי להתאמן. ופשוט התקשרתי לאדי מקרוסט אשדוד, ורשמתי את אימא שלי עוד לפני שאני הגעתי לקרוספיט, אז היא התחילה לפניי. <laughs> והיא עושה עכשיו קרוספיט? כן, כן, עכשיו היא עכשיו מתאמנים, היא ואבא שמתאמנים אצלי במועדון. איזה יופי. אז אני ככה גררתי אותם. זהו, חזרתי לארץ וישר הצטרפתי לקרוספיט אשדוד. אז, אתה יודע, מאוגוסט-ספטמבר 2013. מגניב. כן. אז לפני שהתחלנו את הפרק, אז אולד אמר לי שהוא שמח שסוקו סוף אני מארח קרוספיטר. או מהקרוספיט, מה זה. וגם, אתה יודע, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אבל ראיתי איזשהו פוסט מאוד מצחיק שמישהו שאל, קרוספיט זה קאט? אתה ראית את זה בפורום? אז אתה יודע מה, בוא נעשה ככה סדר ובלאגן, מה זה קרוספיט? ואתה יודע מה, דווקא יותר מעניין אותי לדעת מה זה קרוספיט בשבילך. אוקיי. הפכתי את זה עכשיו למסובך. מה זה קרוספיט הייתי מכן לזה, אבל מה זה קרוספיט בשבילי? בדיוק. אוקיי, קרוספיט זו מתודולוגיה, זו גישה לכושר. מתודולוגיה GPP, מוכנות כושר כללית. שהעקרונות שבה... שלה זה תנועות פונקציונליות, מגוונות כל הזמן, בעצימות גבוהה. זה ככה בכמה מילים. עכשיו משם אפשר לגזור את זה אחורה ולהגיד אוקיי, okay, מה זה תנועות פונקציונליות? איך אנחנו מסתכלים על זה? אז כל מה שאנחנו אומרים בקרוספיט זה שאם עכשיו אתה רוצה <coughs> לעבוד על הרגליים שלך, על הקוואד, על הארבע הראשי שלך, אז מה תתעדף? סקווטים, תנועה שהיא מורכבת, ושאתה יכול לשנע במשקלים שהם יחסית כבדים למרחקים יחסית ארוכים? לעומת סתם ללחיצת רגליים, אז אנחנו נבחר בסקוואטים. תנועה אנחנו מגדירים את תנועות פונקציונליות, בכללי, תנועה שהיא רב מפרקית, תנועה שבה אני יכול לקחת הרבה משקל, למרחק יחסית גדול. ריצה, משקל גוף, מרחק יחסית גדול, יכול לקחת לסקוואט, לעומת לחיצת, טפיים, לחיצת רגליים, גם המרחק הוא ארוך יותר, מטר, mm -hmm. פחות או יותר, כל אחד והגובה שלו, משקל של משקל גוף שלי, פלוס המשקל שאני אקח על עצמי, יחסית כבד מתח, אותו הסיפור, לעומת תקיפת מרפק עכשיו, זה דבר ראשון, זה בבחינת תנועות. אז אנחנו נתעדף לקחת תנועות שהן תנועות מורכבות יותר. כאילו אנשים בסופו של יום, אנשים מתאמנים שלוש, ארבע פעמים בשבוע במשך שעה, מה עדיף להם לעשות? מתח או אכיפת מרפקים? Mm -hmm. מתח. ככה אנחנו מסתכלים על זה. משם ממשיכים להיות כל הזמן קוזמנ... הגיוון, זה constantly varied, חברים באנגלית, זה לא רנדומלי, ושם הרבה אנשים נופלים. חושבים שקרוסט זה פשוט רנדומלי, זה כאילו לעשות uh, כזה. רנדומיזציה באיזה אתר ופתאום קפץ לך אימון וזה מה שאני אעשה אז זה מגוון אבל זה לא רנדומלי אוקיי okay. אנחנו כן מתחשבים בכמה סטים בסופו של היום מה לך יצא לאנשים לעשות על ארבע ראשי על האמסטרינגס, פחות או יותר אז יכול להיות שהיום יהיה סורומניה דייל לפעמים מחר יעסוקי על בסווינג זה כן יהיה מגוון זה כן יהיה שונה אולי זה יהיה לאנג'ים ולא סקווטים אבל אנחנו עדיין מסתכלים על זה ועדיין יש איזשהו פרוגרשן ועדיין יש איזשהו פרוגרסיב אוברלוד ואנחנו מוסיפים משקל וכך הלאה. והדבר האחרון זה עצימות גבוהה ופה אנחנו מדברים בגדול על נפח אימונים ואנחנו אומרים שאין שום סיבה לאנשים שרוצים לשמור על כושר טוב להתאמן במשך הרבה זמן. אם זה ריצות ארוכות, אם זה אימונים שהם מאוד ארוכים אנחנו אומרים אוקיי okay, בוא נעשה את זה קצר ועצים מבחינה הורמונלית זה עדיף מפרישים את הורמון גדילה, כן okay, נשחקים פחות כי זה קצר ועצים, mm -hmm. ובסופו של דבר אפשר למדוד את זה. אנחנו חשובים בכל זאת שהכל יהיה מדיד. עצימות, אנחנו מודדים את זה בעבודה, okay, אז משקל, כפול מרחק, חלקי זמן, ואז אנחנו יכולים לדעת אם אנחנו משתפרים. גם באותם אימונים שנראים מאוד מגוונים, מתח, טראסטרים, סקוואטים, הכל ביחד, הרבה חזרות. אז זאת אומרת, איך אני, איך אני יודע שאני משתפר בזה? יש את הזמן, יש לי כמה סבבים עשיתי. עשיתי את זה היום, אני אעשה את זה בעוד חודש, אני יכול לראות אם אני השתפרתי או לא, ואם לא, אז כנראה שאני צריך לשנות מש אז זה ככה קרוספיט בגדול, ומשם קרוספיט מתחיל להתחלק סוג של שתיים, okay. יש קרוספיט תחרותי, שהוא מאוד התנתק מקרוספיט עממי, לחלוטין, לחלוטין. וחשוב להבין את זה, ששני חיות כאילו שונות לגמרי. מי שמסתכל על קרוספיט תחרותי, הוא אומר שזה לא קרוס, לא קרוספיט, זה לא מה שאנחנו עושים במועדון. זה לא מה שאנשים <חלוטין> גם צריכים בשביל להרגיש טוב ולהיות בריאים יותר. אז קרו פשוט קרוספיט ה-HQ, הקרוספיט העולמי, הוא משווק את הקרוספיט התחרותי. וגם כשהם התחילו לשווק את כל הזה, הם התחילו לשווק את זה דרך תנונות של חיילים שמתאמנים כזה בגישה קרוסית וכך הלאה. אחת. והסיבה היא כרגלס מה אמר, הוא אומר, אתה יכול למכור תוכנית כושר של חיילים לסבתא, אבל אתה לא יכול למכור תוכנית כושר של סבתא לחיילים. <laughs> בגלל זה השיווק הולך לחבר החזקים, תראו מה הם עושים, אבל משם אנחנו גוזרים את זה לכל שאר אנשים שמגיעים עכשיו להתאמן, הם בגיל 40, 50, 60, רוצים פשוט להיכנס לכושר טוב יותר. Um, זהו, עכשיו. אחד הדברים שחשוב לנו בקרוסט זה, זה כושר שהוא כמה שיותר כזה, לא ספציפי וזה מה שאנחנו מתמקדים בו אנחנו רוצים גם לרוץ טוב וגם לעשות סקוואט יחסית כבד וגם לשלב בין שניהם ולא להיות ממוקדים במשהו אחד כי אנחנו אומרים אוקיי okay, אם זה כושר כללי לחיי היום יום שלך אז אתה לא צריך להיות ספציפי אתה לא צריך להיות פאורליפט, אתה לא צריך לנתק 300 קילו בדדליפט אולי mm -hmm. 150 זה מספיק בזמן שאתה גם יכול לרוץ 5000 ב-20 דקות אז זה מה שאנחנו מנסים להשיג. איך אנחנו עושים את זה? בקבוצות. בסופו של דבר זה אימוני קבוצה, רוב המודונים עובדים ככה, עכשיו יש קצת שינויים בכיוונים, אבל רוב המודונים עובדים ככה. מה השינויים? אימונים אישיים? זהו, אנחנו נגיע, אני רוצה להגיע לזה קצת יותר מאוחר, אבל... עוד שנייה, עוד שנייה, נחזור לזה. זה נושא ממש מעניין. אז אנחנו עושים את זה בקבוצות, יש לנו איזושהי תוכנית אימונים שרצה. כן, אנשים לא מגיעים לכל האימונים שנמצא שהם הגיעו, והפוך, אבל חשוב, בסוף צריך להבין שזו תוכנית שהיא לכולם. ותוכנית שהיא לכולם היא תוכנית כזו, סוג של אף אחד, מצד אחד. מצד שני זה כן עובד, כי אנשים מגיעים, ואם אנחנו באים ועובדים, זה קורה. לא משנה כמה זה ספציפי או לא. אני אעשה זומבה, אני אכנס לכושר כלשהו, בסופו של אני עושה זה קבוע, אני עושה זה כל הזמן, אני כן שופך מנוע בזומבה, אני עדיין אכנס לאיזשהו כושר. אז אנחנו עושים את זה באימוני קבוצה, ו... יחסית מאמנים בקרוספיט הם חבר'ה שלומדים, שזה מעניין אותם, אז גם לרוב המקצועיות היא, היא, היא ברמה טובה יחסית בקרוספיט. Mm -hmm. כי ככה זה התחיל גם בעצמם. כשאני הגעתי, אני לא הכרתי מאמנים אחרים שיודעים ללמד דדליפט. כן. Okay. כאילו, חוץ מאנשים שהיו בקרוספיט. נטו כי פשוט, קודם כל, כי פייסבוק לא היה כזה חזק, היום אני פוגש מלא מאמנים שהם לא קשורים לעולם הקרוספיט והם יודעים יותר ממני, mm -hmm. בהרבה, כאילו, ו... mm -hmm. וזה כיף לראות את זה, פשוט אז. אתה כזה, אה אוקיי, אם אתה מחפש מאמן שיודע מה עושה, אז לך לקרוספיט. כי כך זה היה, זה, זה הייתה נישה ושם החבר'ה למדו וזה עניין אותם והם חקרו והם קראו באנגלית ו... וכך הלאה וכך הלאה. זה בגדול ככה קצת על קרוספיט, <laughs> <laughs> ועכשיו נשארתי על אימוני קבוצה. אז קרוספיט בהתחלה הוא התפתח הפוך, הוא התחיל מאימונים אישיים, גרגלסמן היה מאמן את החבר'ה שלו באימונים אישיים, ואז כמות האנשים גדלה, ואז הוא אמר, אוקיי. בואו נתחיל כזה לצוות אתכם, אז יצא לכם קצת יותר זול, אני עדיין אוכל לאמון להיות כמות כמו גדולה יותר של אנשים, אז אוקיי, okay, במקום לעשות אימון אישי, בואו נעשה אימון של ארבעה חבר'ה, שאתם פחות או יותר באותה רמה, וזה עדיין, ואז זה יפתח מתוך אימונים אישיים לאימוני קבוצה. רוב מהמיקרוספיט כמוני, שזה, אני קורא לעצמי, לנו כזה, דור שני של מיקרוספיט, <אז> היו את המייסדים, את המועדונים הראשונים, כמו הייתי מאשדוד, אמרי פרץ, שהוא בכלל הביא את זה לפה, וכל החברה הראשונים, שבא� עוד שאף אחד לא יודע מה זה קרוספיט. ואז יש את הגל השני, שזה אנשים שכבר הצטרפו למודיעני קרוספיט, ואז משם הבינו שזה מה שהם רוצים לעשות, והתחילו לאמן. אז כל הדור השני, וכל מי שהגיע אחריו, זה אנשים שראו קרוספיט כאימוני קבוצה. אני התחלתי לאמן ישר אימוני קבוצה. ככה אני ראיתי שככה צריכים לעשות כושר, ככה מאמן צריך להתנהג, והיום אני חושב שזה לא נכון. זה לא הדרך הנכונה, זה לא... אני חושב שכל מאמן צריך להתחיל באימונים אישיים. מעניין. להתחיל משם, ואז אולי לגדול לאימוני קבוצה, או לא לגדול, שוב פעם, זה מאוד תלוי למה אתה מתחבר יותר. למעניין של... כי אימון קבוצה זה קצת שונה מבחינת איך שאתה מעביר את זה, מבחינת אנרגיה, מבחינת האווירה, לעומת אימון אישי, אבל אני עדיין חושב שכל מאמן צריך להתחיל מאימונים אישיים, ואז משם לגדול לאימוני קבוצה אם הוא רוצה, ולא הפוך. וואלה. מה אתה חושב היתרון של אימונים אישיים על פני אימוני קבוצה? אני יכול להגיד לך מה מבט שלי, אבל אתה רוצה אתה אני רוצה לשמוע אותך. אני חושב, אני אז... אגודת מבט אישית שלי זה העניין הזה של העומסים, והוויסות העומסים הרבה יותר קל לעשות באימון אישי, mm -hmm. מאשר באימון uh, קבוצתי. וכשאני מדבר על עומסים, אני מדבר על עומסים גם מבחינת הטכניקה, אני מדבר על עומסים מבחינת משקל, אני מדבר על עומסים גם מבחינת המתאמן עצמו, הוא יכול הרבה יותר לעמוד בעומסים מבחינתו, ולא להיסחב או להיגרר אחרי החבר'ה האחרים באימוני קבוצה. אבל אני מדבר על החבר'ה, מה שנקרא... העממיים. אני לא יודע איך זה בתחרותי, התחרותי זה משהו שונה לגמרי, נכון? גם בתחרותי יש עכשיו שיפט לכיוון התוכניות האישיות. כן, נכון. אני חושב שנגיע לזה, אבל... כן. אני חושב שהם אימונים אישיים למאמן בהתחלה, זה עושה כמה דברים. לפני שאנחנו בכלל מגיעים למתאמן. למה זה טוב למתאמן? למה זה טוב למאמן? אחד, אתה תלמד למכור. באמת, בסופו של יש הרבה מאמנים, ככה אני ראיתי את עצמי, כשאני פתח את המועדון, אנשים מגיעים, ולא נעים לקחת ממנו כסף על מנוי. וכשאתה מתחיל מאימונים אישיים, קודם כל זה יקר יותר. אז אתה מתמודד עם זה, וכשאתה מוכר אימונים אישיים, אחרי זה כשאתה רוצה לעבור לאימוני קבוצה, יותר קל לך למכור את זה. אחד. זה לא עכשיו 12 אימונים ב-2,000 שקל, אחד. זה מנוי שנתי, ב-300, ב-400. אז זה דבר ראשון, וזה לגמרי איזשהו שלב שאתה חייב לעבור, כי אם אתה רוצה להתעסק בזה, אם אתה רוצה לחיות מזה, אז אתה צריך ללמוד למכור, צריך ללמוד לשווק את עצמך וכך הלאה. דבר שני, כשאתה מאמן אישי, הפידבק פידבק הוא מאוד קצר. <אח> אתה יש אתה עובד את החודש, ואם הוא לא ישתפר, לא משנה איך הוא מרגיש, יכול להיות שהוא מרגיש טוב, אבל אתה יודע, כאילו להסתכל ולהגיד, mm, לא, כל מה שעשינו, לא, לא זז מילימטר מאיפה שהוא אמור להיות. גם קצת כואב לו בבפ... את, הפידבק הפידבקלוק מאוד קצר, באימוני קבוצה, זה אחר. באימוני קבוצה אתה כאילו כ 15 איש, אתה זורק להם את האימון, ובאם. לא יודע, שניים, שלושה בעוד חודש התחילו לעשות מתח, אז אתה מרגיש שהצלחת. אבל יש לך עוד 12 איש שלא, שלא התחילו לעשות מתח, אז... כאילו מאבד בדרך אתה, קצת נתונים. אז בדיוק, אתה מאבד נתונים, אתה, אתה תמיד מרגיש טוב יותר, כי יש מי שהצליח. יש מי שלא, אבל תגיד, בסדר, זה יכול להיות כי הוא לא הגיע מספיק, זה יכול להיות כי מיליון ואחד דברים, אבל לך אתה לא יכול לדעת באמת האם העבודה שאתה עושה היא באמת טובה. שוב פעם, או שאתה מנהל סטטיסקה שהיא ממש, כאילו בודק כל אחד וככה הלאה, אבל במיונים אישיים אתה יכול ללמוד הרבה יותר מהר. אתה יכול ללמוד מה עובד ומה לא עובד. ואז משם גם מגיעים לעניין של מתאמן. איך אפשר לווסת את שתיים אפשר to assess and reassess, פשוט לראות איפה הוא נמצא, מה בסדר, מה לא בסדר. יכול להיות שהוא לא צריך היום סקוואטים. אנחנו מדברים על סקוואטים, סקוואטים, סקוואטים. יכול להיות שהוא לא צריך סקוואטים. הוא רוצה להרגיש טוב, וכרגע הוא עוד טווחי תנועה, הוא עדיין חלש, לא צריך לעשות סטאפ-אופס, וזה לא מספיק. אבל באימון קבוצה עושים היום סקוואטים. אז כן, יהיו חיוב שאתה תגיד להם, כי אתה יודע, אבל עדיין, זה, זה מאוד, זה גדול אימון קבוצה, לעומת מישהו אישי. Mm -hmm. אז זה ויסות עומסים, כ יכול להיות שהוא פשוט לא, מס... לא מגיע למספיק נפח בשביל להמשיך להשתפר. יכול להיות שהוא מספיק חזק בשביל עוד עבודה, ואתה לא יודע את זה כי הוא באימון קבוצה. אז אני חושב שצריך להתחיל עם אימונים אישיים, ואז משם באמת לראות, אם אתה מתחבר לאימון קבוצה וזה מה שאתה רוצה לעשות, פצצה. לך על זה. אבל תלמד קודם כל מאימונים אישיים, תלמד משם, ואז תיישם את זה באימון קבוצה, ואז אתה גם מגיע לאימוני קבוצה בגישה קצת אחרת. אתה מגיע לאימון קבוצה ואתה מסתכל על אימון קבוצה כאימונים אישיים קטנים. אוקיי, ככה כאילו ככה זה מה שאנחנו גם אומרים למאמנים שלנו, שמאמנים אצלנו. להסתכל על זה כקבוצה. תחשבו שזה 15 איש שהגיעו לאימון אישי קצר. אוקיי, okay? אז כל אחד יקבל את החימום, כולם יקבלו, ואז אתה תעבור וכל אחד יקבל לפחות, לפחות קצת, קצת אישי, אוקיי? Okay? שתוכל להסתכל קצת על כל אחד. ואז גם האימונים יראו טוב יותר, וכך הלאה וכך הלאה. זה ככה לגבי למה אני חושב שמאמנים צריכים להתחיל באימונים אישיים, ואז משם לגדול אם הם רוצים לאימוני קבוצה זה מעניין אבל שהתחלת מכל השיחה שלנו, mm -hmm. דווקא את החלק של המאמן. כאילו זה נראה שזה הדבר הכי... הכי בוער בך, נכון? או שיכול להיות שאני... כן, כן, נראה לי שכן. אני גם, אני גם חושב על זה כל הזמן, מה בוער ביותר. מה, מה בר... אתה יותר, מתחרה, מתאמן ומאמן, mm -hmm. או בעל בוקס, כאילו זה... של, זה שלושה דברים שאתה צריך <laughs> כל הזמן לעשות <laughs> uh, ל... לג נכון? במה, נכון? לגמרי. אז... Uh, כן, אני חושב שלאמן זה בסופו של יום יהיה... היום אני עדיין יכול להתחרות. ועדיין רוצה להתחרות, אז זה איפשהו נמצא שם, אבל בסופו של דבר אני חושב שכמאמן זה, זה לאן שהוא נמצא להתפתח. <אח> כאיש עסקים בעל בוקס, <אח> אני רוצה להיות מספיק טוב בזה, אבל אני, זה, לא, זה לא בוער בי. כרגע <אח> זה <אח> לא בוער בי. מרק <אח> השותף שלי הוא בדיוק ההפך. הוא, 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 הוא מאמן, הוא מאמן טוב, הוא מתאמן בעצמו, הוא לא מתחרה, אבל הוא מתאמן בכושר מעולה. אבל אצלו, כשאנחנו מנהלים שיחות כאלה ואחרות, אז החלק שלה, של הניהול העסק, ניהול המועדון, של מה יש להוסיף, איך אפשר לעשות את זה טוב יותר, איך הקליטה תהיה טובה יותר, אלה הדברים שמעניינים אותו, ואני חושב, mm, רגע, איך אני אבנה את התוכנית תמונים לחודש הבא, <laughs> <ו> <laughs> אז אנחנו קצת שונים בזה, וזה טוב. מצד אחד זה טוב, אבל כן, החלק של לאמן הוא קצת יותר ברבי, אז <laughs> לפחות עכשיו. <laughs> אז, אז ספר לי באמת, איך זה עובד באמת העניין הזה של הבניית אימון, בניית תוכנית אימונים, איך, איך זה, <laughs> כל <laughs> חודש <laughs> <laughs> אתם... <laughs> בוא נתחיל מהבוקס, אנחנו נגיע עוד מעט אה, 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 אליך, כי זה גם מעניין כן. אותי עדיין, מה זה, איך זה ולאדה המתחרק, זה תחום מרתק מבחינתי, אבל נגיד עכשיו אתה צריך לבנות תוכנית אה, למועדון, ל... איך זה עובד? אה, אני עושה את זה בדיוק כמו שאני עושה את זה גם עם מיתונים שהם אישיים, אה, מתחיל מאיזשהו מקרו-סייקל גדול, אני אוקיי. כן, מסתכל על שנה, בואו נחלק את זה ונגיד, ונסתכל מה אני רוצה לדחוף איפה. מעניין. ופחות או יותר עכשיו זה קצת, יותר... זה קצת שונה מכשזה אישי כי כשזה אישי אני יודע שעכשיו זה אוף סייזן ואני יודע מתי התחרות סתם לדוגמה או שם אבל כשזה למועדון אז זה קצת יותר כללי אוקיי אני יכול להגיד אוקיי פה בספטמבר עד נובמבר אני רוצה שנכניס קצת יותר וייטליפטים קצת יותר רמת משקות אולימפית בעניין טכני ופה עכשיו אני רוצה שנעבוד אוקיי נבנה איזשהו איירוביק בייס כן, אני רוצה שהאימונים יהיו קצת יותר ארוכים עכשיו זה לא אומר שאנחנו נתחיל עכשיו לרוץ כל הזמן עשרת אלפים, אבל זה הכיוון. זה הכיוון. אז אני פשוט מחלק את זה למהלך השנה, לכבישות כאלה של שלושה חודשים. אחרי זה אני בונה שלד הכי בסיסי שיש לשלושה חודשים קדימה. שהוא ממש כזה, אוקיי, פה יהיה לי אימון שהוא לקטי, פחות או יותר, יום שלישי זה יהיה משהו א יום ככה זה אימון כוח, פה קריטין פוספט, ופה אני רוצה שזה אימון ארוך ואירובי. ממש, אתה עובד ממש לרזולציות כאלו, מהבחנה הזו? אני יכול לא לוקח להכניס את האקסל, אבל כן. כן, זה מעניין. ואז משם אני מתחיל לחתוך אחורה, וכל פעם כאילו חותך אחורה ואחורה. ובסופו של מה שאני עושה, אני בונה, ספציפית אני בונה לחודש. אם כאילו ממש מכניס אימונים, איפה ולמה, זה לחודש, ואת השלד בונה לשלושה חודשים, ואת המקרו-סייקל, שזה השלד הגדול יותר, שהוא מאוד כללי, בונה לשנה. ואז כשאני מתחיל למלא את החודש, אז אני מתחיל להסתכל. עכשיו נכנס הכיף פשוט ל� אני אומר, אוקיי, אני רוצה שיהיה פה אימון ארוך, ואני רוצה שהאימון יהיה אירובי, יחסית, אני רוצה שהחבר'ה יזוזו במשך משהו כמו 40 דקות, זה לא קורה הרבה בקרוסט, אבל החודש ככה יצא גם, החודש מאוד אירובי כזה, מאוד ארוך, יחסית. אז אני מסתכל ואומר, okay, איך אני הופך את זה למגוון או מעניין? או... כי אנשים בסופו שלהם מגיעים, הם צריכים ליהנות. אם נכון. הם לא נהנים מהאמונים, אז הם לא יגיעו. ואני מעדיף שהם לא יתקדמו כמו שהם יוכלו להתקדם, אם הם עושים איזושהי תוכנית ליניארית כל הזמן, אותו דבר עד שהם משתפרים. מעדיף ששמתים. שהם לא יעשו את זה, אבל שיעשו משהו קצת יותר מגוון, שייהנו מזה קצת, וימשיכו להתאמן לעוד חמש שנים. לגמרי. בסופו של היום, עדיף. <laughs> אז אני מסתכל ואומר, אוקיי, סתם דבר, השבוע שעבר לנו אימון חתירה, אני ממש רציתי שהחבר'ה יישבו לחתור הרבה, פשוט לזוז בעבודה שהיא מחזורית, ריצה חתירה וכך הלאה, ושזה יהיה ארוך. אז אמרתי, אוקיי, תכלס, אני רוצה שהם יעשו עשרת אלפים חתירה. זה אימון רע לאנשים זה, כאילו זה גם אף אחד לא, לא, לא רוצה אחד לעשות אף אחד לא לעשות את זה בבת אחת. אז אני אומר, אוקיי, כל אימון שהוא רע, ממש רע בקשר של פשוט לא כיף לעשות אותו, לא בגלל שהוא עצים, לא בגלל שמסיימים אותו ושופכים מנוע, לא, פ לא כיף. מבאס. וס... אז אני עושה אותו בזוגות, לרוב. אה, אוקיי. אז מה שאני עשיתי, אני אמרתי, אוקיי, עשרת אלפים? עושים את זה בזוג? בזמן שאחד חותר, השני יוצא לג'וגינג קל של 200 מטר. ומתחלפים כשהשני מסיים את הריצה קרה ואז מצד אחד, זה עדיין אימון של פסוק של 40 דקות בתנועה. אימון נפח. אימון נפח, ללא ספק. מצד שני הם עובדים בזוגות וזה קצת יותר נחמד. הם לא כל הזמן מכשיר חתירה כי הם קצת קמים וזזים. ואז אני אומר, אוקיי, אחלה, זה נרא זהו, בגדול. <laughs> זה ככה, זה הכיוון. יפה. לי, מדי פעם, יש לי, כשאני נכנס ממש לרזולוציות לרזולוצ... קטנות, אני עושה את זה תמיד עם, עם מפרקים שאני קצת בעייתיים, ברכיים mm -hmm. לרוב וכתפיים. עם הגב, בזמן האחרון אין לנו בעיות כזה די, אז נראה האחרון אנחנו בסדר, <laughs> אבל כתפיים וברכיים. נותן גם דגש בכיוון הזה. אני מסתכל, אני הזה. סופר. קצת קשה, כי אני לא יודע כמה אנשים יגיעו לכמה אימונים, אבל בממוצע אני פשוט סופר כמה סטים יוצא להם לעשות. ואז נוסיף על זה קצת, כי אני יודע שכולם לא כולם יגיעו לכל האימונים, אז אני סופר פחות או יותר שזה לא יהיה מעל 100 חזרות של משיכה כלשהי, אז גם ממוצע, מי שמגיע לארבע אימונים, אז הוא יהיה בסדר. אז אני קצת סופר את זה, סוף, כשאני מסיים הכל, סופר שאין פה איזה משהו הזוי, פתאום זה שבוע אחד שאנחנו רק מושכים ומושכים ומושכים, בואו, אוקיי, בואו, טיפה, <laughs> בואו <laughs> בוא, נתחיל ללחוץ קצת. <סת> ומשתדל לשחק עם הימים, שלא יצא יום שהם... <סע> <סע> <עומחי> פוש יום. פול פוש פול פוש פול שיהיה איזשהו גיוון uh, לרוב באימונים שהם שמציינים, אימוני קרוספיט, כשאני לא לוקח אותם מאיפשהו כי לפעמים יש, יש שם מלא שם מלא אימונים שיש אפשר פשוט לקחת ולראות אוקיי okay, מה אני רוצה שיהיה באימון ואז למצוא אימון שמתאים לזה, הדברים שאתה מחפש ואז זה, זה קל יותר אבל כשאני בונה לה בעצמי איזשהו אימון שאני רוצה, אני יודע כזה בראש איך אני רוצה שהוא ייראה אז מה שאני עושה אני אני כאילו, אני מסתכל על, מה, על התנועות שאנחנו רוצים לעשות, וואלה, איבדתי את החוט מחשבה שלי. אבל, <laughs> <laughs> אבל זהו, כשאני, כשאני בונה את האימוני קרוספיט העצימים, כאילו, אני מסתכל על כמות חדרות שאנחנו רוצים לעשות, ואני מסתכל על איזה פרק גוף יהיה דומיננטי באימון. Okay. אם זה פרק גוף עליון, אז האימון יהיה עצים יותר. אם זה פרק גוף תחתון, הוא יהיה קצת יותר רגוע. למה? בגלל טווח תנועה, בגלל, ש... בגלל גם כמה, כמה דם צריך להזרים לשם, לאותו אזור, mm -hmm. אז... 15 חזרות של מתח, כמו שעושים בקרוספיט, קיפינג פול זה קצר, זה עצים, זה לא גומר, אותך, אתה יכול להמשיך לעבוד. אתה אומר, זה לא כמו 15 חזרות של סקוואט או לאנג'? בדיוק, 15 חזרות של סקוואט, תוסיף לזה 40 קילו אפילו, אתה לא יכול לעבוד מהר. נכון. אז אני משחק עם זה כדי... אם פריגוף תחתון הוא זה שדומיננטי פה, אז אני אעשה את זה קצת יותר רגועי, אולי סבבים קצת ארוכים, כן, שזה כאילו, ואם זה משהו, פריגוף עליון, פוש פרס, מתח. אז אני יכול לעשות את זה קצר, ואז הם שופכים מנוע לרוב, יותר. אז ככה אני מסתכל כשאני בונה את האימון קרוספיט. זה מאוד מעניין, התחלת כאילו באמת מהמקרו, והעיירה עד לרזולוציות אפילו של כמה זה שוחק בתוך האימון, בתוך אימון ספציפי אחד, כמה הפה לגוף עליון לעומת פה לגוף תחתון, אני חושב שזה יפה. אני לא בטוח כמה, אני לא בטוח שכולם עושים את זה. ויש היום יותר ויותר חבר'ה ש... אני בטוח שלא כולם עושים את זה. אני בטוח גם, אין לי מלא לנסות. יש כאלה שכן, כאילו אני פגשת יותר ויותר מהאמים שכן מסתכלים על זה יותר, גם קרוס, כמו שקרוסית כותבים את האימונים שלהם, אנחנו פעם בשנה עושים חודש, כאילו זה קרוסט חודש hq, כשאנחנו לוקחים חודש אחד ואנחנו עושים פשוט מה שהם אומרים בקרוסט נקודה קום. כשמסתכלים על התוכנית של קרוסט נקודה קום היא נראית, למי שלא מכיר קרוסית, למי שמסתכלים על זה ואומרים, כאילו סתם זרקו, דגלים. אבל בסופו של יש שם, יש הרבה מחשבה מאחורי זה. כן. יש הרבה מחשבה מאחורי מה שעושים בקרוסט ה'קיו'. אם סתם מישהו חשב שהוא לא מתעמם במועדון קרוספיט, והוא רוצה להיכנס לעולם הזה, היית אומר קרוסט ה'קיו, פשוט תעשה את התוכנית במשך שנה. וואלה. תעשה אותו במשך שנה, תראה איך אתה מרגיש. כי הם עושים את זה חכם, מצד אחד, אתה לא נשחק. מצד שני, הם יודעים לשחק מזה שזה באמת יהיה מגוון. עצימות אמ, שם זו, זו מילת המפתח, הם לגמרי, סוג של לגמרי לוקחים נפח אוקיי, וא וניקח, שוב פעם, בשביל להשתפר אנחנו צריכים או לא להעלות את הנפח או לא להעלות את העצימות, כי האותו דנסיטי, פשוט כמה דברים אני עושה באותו אימון. אז הם אומרים נפח, לא מעניין אותנו, mm -hmm. אנחנו נלך לכיוון העצימות. אז יש אימון של סקוואטים, אז זה לא יהיה עכשיו הרבה סטים של סקוואטים משבוע לשבוע, הם יגידו, אוקיי, okay, יש לנו בק סקוואט, אנחנו עושים 7, 7, 5, 5, 5, 5, זה כל האימון שלך, ואני רוצה שזה יהיה הכי כבד שאתה יכול. ואנשים משתפרים מזה. יפה. כי הם עושים יותר ממה שהם עשו לפני זה. יש טוב, יש לי גם מאחורי ה... קרוסטיץ' קיו, לפי דעתי זו תוכנית מעולה. אנחנו שיחקנו קצת עם תוכניות, בשנה שעברה, משהו כמו חצי שנה עשינו תוכנית שבנו לנו. פט ברבר, הוא מאמן קרוספיט ממש טוב, יש לו שירות שהוא בונה תוכנית אמונים למועדונים. אז לקחנו את זה בשביל לראות איך זה. מצד אחד זה היה טוב, באמת, אנחנו, המועדון עבד מעולה. גם שם הוא גם מאוד, מאוד חכם, הוא מחשב הכל, מסתכל שלא יהיה יותר מדי מזה, שזה יהיה מגוון, שזה מעניין, אבל איפשהו אתה נהיה, אתה כאילו, כשיש כשאתה יודע שהאמונים כבר מוכנים, אתה כאילו, בסדר, נו, זה מוכן, זה שם. <laughs> אז אתה, אתה יוצא מהלופ הזה של לחיות המועדון, אז אנחנו הפסקנו את זה, מנזור, כי אתה רואה שאתה לא בתוך זה, אתה כאילו מגיע להעביר אמונים, אתה לא באמת חי את זה, וכשאתה בונה את זה לבד, ואתה משלב את הצוות מאמנים בזה, ככה אני לפעמים עושה את זה, אני אומר, אוקיי, okay, חבר'ה, זו, זו התוכנית, וטוב, יש לי, נשארו פה עוד שלושה ימים, אני רוצה שהכיוון, זה היה פחות או יותר הכיוון, תראו מה היה לפני זה, מה יש אחרי זה, תמלאו לי את זה. יפה. ואז אנחנו משחקים כזה קצת, גם לתת למאמנים אחרים לבנות דברים, וזה גם שומר עלינו לא להיות יותר מדי biased, כי כל אחד אוהב את משהו שלו, והוא תמיד ישים את הדברים שהוא אוהב או לא אוהב, אז חשוב ככה קצת לתת למישהו אחר להסתכל על זה. טוב, אז עכשיו אני רוצה לתת לך להיות uh, הסנגור של קרוספיט. אוקיי. Okay. <laughs> בוא נראה אם אתה תוכל... Uh, אני עכשיו אהיה פרקליטו של השטן. דרך אגב, זה, זה באמת לא מה שאני, מה שאני חושב. Uh, כמו, כבר דיברנו על זה גם לפני, זה כמו, לדעתי, כמו כל תוכנית אימונים, עצימה בכל אופן. יש את היתרונות ויש את החסרונות, אבל בטוח אתה שמעת את זה, או בטח אתה שומע את זה כל שבוע. קרוספיט זה, זה רע, נפצעים בקרוספיט. Uh, החבר'ה לא יודעים מה הם עושים שם, הם באים ומרימים משקולות בלי לדעת מה הם אומרים. איך אפשר להשיב לדבר כזה? או מה הקרוספיט לדעתך שונה ממה שהם חושבים על האנשים האלה? Okay. Uh, אוקיי, אפשר להשיב לזה מאוד יבש. מבחינת פשוט נתונים. נכון. אין, אין בקרוספיט יותר פציעות מאשר בספורט אחר, מאשר ב-Body וזה גם מוכח מחקרית חבר'ה. מחקרית, כן, בלו. אין, פשוט אין, זה אותה כמות פציעות. בדיוק כמו אם עכשיו תלך איתנו בחדר כושר, תעשה תוכנית Body Building A-B, יכול להיות שיתחילו לך כאבי ברכיים, יכול להיות שיהיה לך עם פינג'ון וכתף. אותו דבר בקרוספיט. אז זה פשוט סיינס. <laughs> <laughs> עכשיו מבחינת תנועות, ואנשים לא יודעים מה הם עושים, לא מדבר בשם כל המאמנים, לא אומר שכולם טובים, אבל בסופו של יום באדם... קודם כל אני, אני לגמרי מאמין בזה שעדיף שאדם יעשה סקווטים גם אם זה סקווטים לא טובים mm -hmm. מאשר שהוא יעשה אותם בכלל עדיף שהוא יעשה דייליפט גם אם זה דייליפט שהוא עם גב צודקפוף וקצת עקום אבל הוא עושה את הדייליפט מאשר שהוא לא יעשה אותו בכלל mm -hmm. כי בסופו של היום תהיה שם אדפטציה הגוף שלו ידע להסתדר הגוף שלו יהיה חזק יותר גם אם יפרוץ דיסק אני חושב שאחרי זה בגיל 50-60 עדיין הוא יצא לתפקד כי יש לו גם מספיק חזק לעומת מישהו שלא נמנע מהכל כן, ולא עשה שום דבר כי הוא פחד שזה לא יהיה טוב. אבל אז בגיל 50-60, אולי בלי פליצת פליצתיסט עדיין יש לו כווי גב, הוא לא יכול להרים שישיית מים הביתה. Um, אז זה כזה, זה פשוט, זה לפי דעתי. <laughs> אבל גם גלסמן באמת אמר את זה. הוא אמר שעדיף לבצע את התנועות, לפחות זו הדעה שלו. עדיף לבצע אותן, גם זה לא טוב, עם הזמן להשתפר, מאשר לא לבצע את זה בכלל. להימנע פשוט מהתנועות האלה. Um, מה שכן, אני חושב שעדיין להתאמן בקבוצה שיש מאמן שהוא מסתכל עליך, זה עדיף מלהתאמן לבד. <laughs> אז פה נכנס לעניין של... כן, אנחנו מרימים משקולות, נכון, אם זה לא מתאים למישהו, אל תלכו לקרוספיט. אם אתם לא רוצים לגעת במשקולות, אתם לא רוצים, אל תלכו לקרוספיט. אף אחד לא מכריח אתכם, אבל אם אתם כן רוצים, ואתם חושבים על בין לעשות את זה לבד, בלי שום השגחה, לעומת קרוספיט, שיש שם מאמן שמשגיח ומחמם אותך ומסביר לך את האימון, אז לכו לקרוספיט. נכון. ככה אני מסתכל. שוב פעם, אני לא חושב שקרוספיט מתאים לכולם. כולם מתאימים לקרוספיט, אבל... כאילו כל אחד יכול להתחיל וזה תהליך שהוא שונה אצל כל אחד, אבל כל אף אחד לא חייב. אנחנו לא אומרים שזו השיטת אימון היחידה, ממש לא. זו פשוט גישה שאנחנו מאמינים בה, זו הדרך שלנו להעביר את המסר לשאר המתאמנים. זהו, בגדול. אז אני אגיד לך את הדעה שלי, ושוב, זה רק דעתי. קודם כל, כמו שאמרת, באמת זה נכון. לגבי פציעות, הם מחקרים, ובדקו את זה לא מעט כבר, אין יותר פציעות בקרוספיט. אני חושב שהיתרון ומה שהקרוספיט הכניס לכושר באופן כללי, זה לאין שיעור הרבה יותר טוב ממה שהוא הכניס את החסרונות, בוא נגיד ככה. כלומר, הדברים ה... לא, כן, בדיוק, היתרונות שהקרוספיט הביא לתחום הכושר בעולם ובארץ בפרט, זה לדעתי מדהים, העובדה שאנשים עושים סקוואט, ואנשים שעושים דדליפט, ואם היית בא לאנשים והיית אומר להם לפני עשר שנים, תעשו סקוואט, תעשו דדליפט עם... משקלים כאלה, הם היו מסתכלים עליך ואומרים, מאיפה הבאת את זה? אז זה מדהים מבחינתי. אבל אם, יש מבחינתי שתי חסרונות עיקריים, וגם אתה קצת נגעת בזה. אחד זה העניין הזה באמת שנהיה קצת פיצול בקרוספיט, לגבי העניין הזה של התחרותי והעממי. ולפעמים אנשים מסתכלים על מה שהם עושים, הם באמת משוגעים לטוב ולרע, בתחרויות, וחושבים שהם יכולים לקחת את זה לעממי. והחסרון השני, שזה קצת, אני... דרך אגב, זה לא, וזה גם לא ייחודי לקרוספיט, mm -hmm. זה גם למשל בפילאטיס אותו דבר. העניין הזה של ההכשרה שהיא קצת לא מוסדרת. יש כאן איזושהי בעייתיות, כי אתה יכול לעשות עכשיו לבל 1, שזה ההכשרה של כן. הקרוספיט, של שלושה ימים, ויש גם כאלה שלא עושים לבל 1. עושים קרוספיט, חדר כושר. כן. בזה נ... אתה מחויב. <laughs> כן. אבל לא, אתה יכול אבל לפתוח את החסמועדון בלי חדר כושר, לא, או שכבר לא? אז אתה צריך לבין מהמאמן אחר. מאמן שיהיה... אתה לא יכול לבטח את עצמך אם אין לך קורס מדריכי חדר כושר. אז לא שמדריכי חדר כושר, יש גם בעייתיות בהכשרה של מדריכי חדר כושר. אני חושב שהבעייתיות יהיה הרבה יותר רציניות במדריכי חדר כושר. נכון, יש גם שם... בדיוק, בדיוק. זה בדיוק, גם שם יש בעייתיות, אבל אלו הם שתי החסרונות היחידים שאני יכול לראות. ותמיד אני אומר, זה לא שהקרוספיט גורם לפציעות, אלא זה איך אתה מתייחס לקרוספיט, אתה בתור מתאמן או בתור מאמן, ואיך אתה מתייחס לגוף של עצמך ואיך אתה שולט בקרוספיט. וזה לא הקרוספיט עצמו, זה לא התוכנית אימונים, אלא זה איך אתה מתנהל. <אח> כן, זה די, די בהכל, אבל כן. בדיוק, כן. בדיוק, זה, זה לא ייחודי הקרוספיט. אז זה, זו הדעה שלי והיה <אח> חשוב גם, היה חשוב לי להגיד אותה גם. <אח> כן, וזה מתקשר לזה שהמקצוע של מאמן, איפשהו עכשיו הוא כאילו חוזר לעצמו. נכון. ו... אנשים מחפשים הכשרות, אנשים רוצים להיות מקצועיים יותר. אבל הייתה תקופה שאני, כשאני בא... אוקיי. זה עבורת מחדל. איך אני עברתי להיות מאמן? אני עשיתי, התחלתי תור, ואז אחרי ס... סיימתי את הסמסטר הראשון, אני אמרתי, וואו, אני לא לומד כלום. אני כאילו, אני עושה תור בשיווק טכנולוגי. אני אסיים אותה, אני עדיין אותו בן אדם, עם אפס הכשרה, ידע, כלום, אין לי מקצוע באמת. ואני לא אוהב את זה. אין לי פה מה באמת לחפש, ואני רוצה לאמן. ואז באתי להורים שלנו, אמרתי, טוב תקשיבו, אני עוזב את התואר. והורים שלנו, הורים רוסים, באו ואמרו, מה? מה יצא ממך? אמרתי, רגע, במה אני עושים את התואר? ואז אבא שלנו, שיווק טכנולוגי. אמרו, מה זה? אני לא יודע. אז לא אכפת לך אפילו, לא אכפת לך באמת. ואז אני עברתי מטופ, כשהתחלתי קורס מדריכי חדר כושר, ואז לבל 1, וככה התחלתי לאמן. אבל הבעיה בזה, הייתי מחליט את זה הרבה לפני אם הייתי מכיר מאמנים שעושים את זה כמקצוע. מקצוענים. בכל מה שאני הכרתי, מאמנים שעושים קורס מדריכי חדר כושר, מאמנים בחדר כושר, מאמנים גם. זה פשוט מדריך שנמצא ברחבה, מסתכל שכולם יחזירו את המשקולות למקום לרוב. ו... זה, זה איזושהי משרת בין, לא יודע, בזמן שאתה סטודנט, אז תעבוד כמדריך חדר כושר. לא, לא, לא ראיתי מאמנים שעושים את זה, שחיים את זה, שזה המקצוע שלהם, הם מתפרנסים מזה, הם עושים את זה, הם, כאילו ממשיכים ללמוד את זה. הם, אז, ואז קרוספיט סוג של אמר, אוקיי, אפשר להת להתעסק בזה, אפשר לחיות מזה, אפשר להיות כאילו מאמן טוב, זה מקצוע לכל דבר. לפחות כאן בארץ, ככה זה נראה לי, זה היה איך להם, מהפכה כזאת. ועכשיו לאט לאט אנחנו רואים יותר ויותר אנשים שהם לומדים יותר, שזה מעניין אותם יותר, שהם באמת נכנסים לזה קצת יותר עמוק. אבל כן, לפני זה מבחינת מקצועיות והכשרות, יש שם בעיה. זה מקצוע שהוא, שאין לו סטנדרט. כל אחד יכול להיות מאמן, כאילו. פתח מסגרת. לא זה שאתה יודע יותר טוב או יודע יותר ממני מבחינת הדף, מבחינת תעודה. אומרת, בשביל להיות מהנדס, אז אתה, אתה מהנדס, אתה עושה תואר, אז זה כאילו, יש איזה, זה, זה, יש, יש איזושהי רמה, יש איזשהו קו, איזשהו רף, אתה לא יכול להיות. כאילו מי שלא יודע כלום ולהיות מהנדס תוכנה, אבל מבחינת להיות מאמן, כן, אתה יכול לעשות קורס מדריכי חדר כושר, לעבור את המבחנים, וזהו, ולא להמשיך שם. נכון. ואתה עוד בדיוק מאמן כמוני, על הדף, אז אין פה סטנדרט לזה, זה כן. זה אחת הבעיות, אבל בגדול אני חושב שיש הרבה יותר יתרונות לדעתי, שוב. יש לי שאלה על פילאטיס. מה זה? יש לי שאלה על פילאטיס. שאל. כי העלית ככה פילאטיס. יכול להיות שזה רק אני. אבל יש לי תחושה שמכניסים פילאטיס, כאילו משווים פילאטיס עם תוכניות אימון, או איזושהי, או גישה כזה, ל להיות, לשמור על כושר, ואני אף פעם לא הסתכלתי על פילאטיס כדרך לשמור על כושר. פילאטיס זה תמיד היה משהו, אוקיי, זה משהו שיקומי אולי, זה משהו שאתה יכול להוסיף לתוכנית כושר שלך, אבל זה אף פעם לא היה כתוכנית כושר. ותמיד ש... קשה לי כשאנשים מגיעים, פשוט יש כאלה הרבה, אנשים מגיעים למאוד הולכים, שואל אותם על כזה איזשהו גיל אימונים שלהם מה עשית לפני <עשית> זה, <עשית> כמה... אה, אני פפ, שנתיים עושה פילטיס, אוקיי. זה לא קשור אם, כאילו... אז... אני חושב שזה משווים, לא יודע, יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שזה כן. מה, אני לא מדריך פילטיס. כי אי... okay, ו... אני כן מדריך פילטיס, אבל אני לא עוסק בזה נכון להיום. אי... זה, זה גם, זה כמו שאתה אמרת, כמו שכל דבר עובד על מרכיב שונה בכושר הגופני. Mm -hmm. שיש לכושר גופני המון מרכיבים, אם זה גמישות, אם כן. זה כוח, אם זה יכולת אירובית. אז הפילאטיס עובד הרבה על עניין של גמישות, הוא עובד גם על כוח, דרך אגב. Mm -hmm. אם אתה תלך לשיעור פילאטיס, הלכת לשיעור פילאטיס? פילאטיס מכשירים גם. לפני שלוש שנים, בערך. פעם אחרונה. זה משהו שיכול להיות גם מאוד עצים. Mm -hmm. אני חושב שיש, אם אנחנו הולכים לפילאטיס, בואו ניקח את הצד השני, אז באמת לדעתי הם לא מעמיסים מספיק. ולדעתי, uh, אחת הבעיות של פילאטיס זה שאנחנו מתאמנים המון בשכיבה. Mm -hmm. וזה מבחינתי קצת פחות פונקציונלי, כי אנחנו בסופו של דבר לא חיים בשכיבה, אבל פילאטיס, ואני חושב שהדבר הכי חשוב שזה לעשות מבחינת כושר גופני, תבחר את מה שאתה אוהב ומה שאתה תצליח להתמיד בו הכי הרבה. ב... <חל> בדיוק. <חל> זה גם עוד משהו, הוא קצת שונה, מ... הוא לא קצת, הוא <חל> הרבה שונה מקרוספיט, mm -hmm. אבל כל אחד לדעתי, כבודו במקומו מונח. זה גם, זה גם איזה שהוא, לדעתי, סוג של תוכנית אימון, כמו יוגה, או כמו כל הדברים האלה, שגם בקרוספיט, לדעתי, הכניסו עכשיו, לאחרונה, אני שומע יותר מועדוני קרוספיט שמכניסים יוגה ודברים בסגנון הזה. כתוכנית השלמה. כן, כתוכנית השלמה. אני רואה מה... לא, אני בעד, נטו, כי אני חושב שזה טוב אולי לאווירה, למתאמנים. לנו היה חשוב לא לעשות את זה, חשוב כזה לשמור על זה. אנחנו עושים קרוספיט, וזה מה שאנחנו עושים פה, אנחנו לא מוסיפים. שיעורי הרמת משקולות אולימפית ושיעורי גימנסטיקס ויש גם את אימוני קרוספיט זה קרוספיט אז יש אימונים שבהם אנחנו לומדים סנאץ', ויש אימונים שבהם אנחנו לומדים לעמוד על הידיים וזה הכל חלק מאותה תוכנית זה לא צריך להיות שיעור נפרד לפי דעתי זה פשוט זה, זה, זה לא קרוספיט זה לא, זה לא מולד בנוי ככה ויוגה אנשים הרבה פעמים הולכים ליוגה בשביל טווחי תנועה mm -hmm. ואני לא חושב שיוגה זה פתרון לטווחי תנועה אני לא חושב שמתיחות uh, סטטיות זה מה שאנשים מחפשים כשהם מדברים על טווחי תנועה מבחינת... בשביל ביצועים. אוקיי. כי טווח תנועה פסיבי וטווח תנועה אקטיבי זה שתי דברים שהם שונים. יש לנו רקדניות שמגיעות עכשיו לסדנת יסודות, ואני יכול לשבת בסקוואט מושלם, ואני צריך להגביל אותן. זה שהיא ממש גמישה, זה לא עוזר באמת לתפקד יותר טוב. היא צריכה להיות לך זקה גם בתוך התמיכה. זה בדיוק הפוכן, צריך למצוא, אוקיי, איפה היא עדיין שולטת בטווח הזה, מאיפה היא תצליח לקום ולא לקרוס ולאבד את כל טונוס ואז אני צריך לבלום ה� אז אני חושב שטווחי תנועה ויוגה, צריך להסתכל על טווח תנועה ולגיד, ולמצוא באמת איפה הבעיה, אם אתה סתם בשביל אותו הסקווט, אז אוקיי, okay, זה קרסול, אבל לא, אני לא בטוח שפשוט מתיחות כן, לגסטרוקנטים, <אח> <טרקניה> <אח> זה מה שיעזור לך, okay? אוקיי, זה לא, לא, רוב הסיכויים שלו, יכול להיות שלשבת בתחתית של הסקווט, אוקיי, okay? יכול להיות שלעשות סקווטים ולשים פלטה בקדמת, אוקיי, okay? בקצות האצבעות, ואז סוג של לסבול קצת בסוף טווח התנועה וכל פעם לגרות את זה קצת יותר. אבל הרבה אנשים הולכים ליוגה בשביל טווחי תנועה, ואני לא חושב שזה מתרגם את עצמו טוב לקרוספיט, לביצועים. אולי כן, יום, פשוט להיות גמיש יותר זה מעולה, אבל אנשים לפעמים מחפשים את זה בשביל ביצועים, ואני לא חושב שזה הפתרון. אה, כן, אני הבנתי מה אתה אומר, לא, אני מסכים איתך. כאילו שטווחי תנועה לא תמיד קשורים לביצועים, זה כזה... כן, אבל לא תמיד גם אנשי היוגה מתייחסים לבחינתיים. נכון. אם תשאר לך מישי יוגה, הוא שזה לא דיברנו עכשיו כן. יוגה זה יוגה זה מעולה, אני כי מסכים איתך דרך אגב. מישהו רוצה לעשות יוגה, שלח את זה. זה <laughs> כמו שאני אומר, אם אתה רוצה לשפר סקווט, אתה צריך לעשות סקווט. בדיוק, זה... אתה לא יכול עכשיו לשכב ולנסות לשפר, הבנתי מה אתה אומר. אתה לא יכול עכשיו לשכב ולשפר טווח תנועה של קרסול <laughs> עם מתיחה של הגסטו, ואז לצפות שהסקווט שלך <שאסקוור> <שחי> ישתפר. שהסקווט שלך ישתפר. נכון, אני מסכים איתך. הרבה אנשים מצפים מ... לראות מ... כאילו מה קשור ההשלמה הזו. אוקיי, מעניין, מעניין. בוא נגיע, וואי אנחנו ממש קצרים בזמן הזה, זה אחד הפרקים הכי מעניינים שהיו לי. ספר לי קצת מה זה להיות מתחרה, מתחרה ב-RFA, ותספר mm -hmm. גם לכולם מה זה RFA, כי בטח לא כולם יודעים מה זה, וגם ל-open, לא אני יודע שעכשיו אתה גם רוצה גם ללכת בגדול מה שנקרא, או ל אוקיי, זהו, אז נעשה, נעשה את הסדר. יש קרוספיט תחרותי, קרוספיט mm -hmm. HQ, שקרוספיט הם אלה שמלאימים את זה, זו תחרות שנתית שנקראת קרוספיט גיימס. הרפאי לא קשור לזה. כן, נכון. Okay, לא קשור לזה. השלב השל... מוקדמות לקרוספיט גיימס, קודם כל יש את האופן, שזו תחרות שכל אחד עושה בבית, זה חמש שבועות, כל שבוע אני אימון, יש לך ארבעה ימים, מי חמישי יצא אם זה יוצא בחמישי בשלוש בלילה, מי חמישי בשלוש בלילה עד יום שני בשלוש בלילה, אתה צריך להעלות תוצאה. ולצלם סרטון, כי אחר, אחרי זה אם יבקשו לוודא שבאמת עשית את זה כמו שצריך, אז צריך שיהיה לך סרטון. יש סטנדרטים חמש שבועות כאלה. משם, בכל ריג'ן, בכל אזור, ועכשיו מחלקים את זה כל שנה מחדש, עכשיו שינו שוב פעם, אז מרידיאן ריג'ן כזה, אפריקה, כן, לא אפריקה, היינו פעם באסיה, עכשיו עברנו לאפריקה. בסדר. אז מכל ריג'ן יש כמות אנשים שהם בטופ, סתם עם 20 שהם נכנסים לתחרות שהיא נקראת ריג'נלס. זו <אז> לא כבר תחרות שהיא לא בבית, היא סתם השנה, המרידיאן ריג'ן, מאיפה שכולם יטוסו מארץ, זה יהיה במדריד. אז הם טסים לשם, ושם יש תחרות, אני לא סגור על כמה ימים, נראה לי יומיים, שלושה, שלושה ימים, אני נוטה, תחרות עם שופטים של קרוספיט, תחרות שכיף לראות אותה, שעדיין שלר מוקדמות לקרוספיט גיימס. ואחרי זה הקרוספיט גיימס זו תחרות בקיץ, <אז> זאת בארצות הברית, שזו התחרות הגדולה באמת, סופש אחד ארוך לכל המתחרים, שלשם נכנסים רק הטובים, מה, מהטובים ביותר, כאילו, של, מכל העולם כזה, <אז> מכל רג'ן. נראה גם חמישים גברים, חמישים נשים. ילדים, נוער כזה, נוער, מבוגרים וככה. אז זו התחרות הגדולה, זה הקרוסט התחרותי ככה, העולמי. ה... על בסיס זה, יש לנו בארץ תחרות פנימית משלנו, שאחרת סלספורט מרימה, זה עמרי פלד, המייסד של קרוסט ככה בארץ, קרוסט הרצליה זו התחרות שהוא היה מעביר במועדון שלו, ואז הוא גדל עם התחרות הזו, זה, זה הפך להיות לאליפות ישראל בכושר גופני, בקרוספיט, זה הפך להיות לערפי rfa סלספורט נכנסו. כן, נותני חסות, והיום עמרי פלד יצא מזה לפני שנה, mm -hmm. שנה או שנתיים, ועכשיו זה בחסות של סלספורט, וסלספורט מרים את החרות הזאת, שזה אליפות ישראל בגדול בקרוספיט, אנחנו לא קוראים לזה קרוספיט, כי שוב פעם זה עניין של חסויות, מותגים, קרוספיט זה קרוספיט גיימס, אליפות ישראל בקושי גופני זה ערפאי. אנחנו משתמשים באופן כשלב מוקדמות לערפי. זאת אומרת, 50 גברים בראשונים בטופ בארץ נכנסים לערפאי, 50 נשים, וכך הלאה. אז זה לגבי התחרויות ומה זה אופן ולמה. אז כולם עושים את האופן כל הזמן, גם אם אתה רוצה להגיע ל-regionals, או גם אם אתה רוצה להגיע ל-RFA, עדיין עושים את האופן וגם אם אתה רוצה סתם לבדוק איך השתפרת משנה לשנה. אוי, זה מעולה, זה כזה, זה כזה, זה כל כך טוב לאנשים שהם... אנחנו תמיד רואים את זה במועדון, שנה שעברה, היו חבר'ה שהם באו חדשים, ואמרו תעשו את האופן. הם מה, אבל מה אני אצליח בכלל? עשו, עשו השנה, פשוט לראות את השיפור הזה באמת. כי אתה רואה את זה, אתה רואה את זה, יכול ממש לשים את האצבע איפה השתפרת ומה לא השתפרת. אז כן, כולם עושים את זה גם כפשוט תחרות, פעם בשנה. זה גם עוזר לבנות תוכנית אימונים בסופו של היום, כי אנחנו אוהבים להתייחס לכל מי שמגיע אלינו כאלה אתלט. גם זה מישהו בגיל 40 שהיה פה לא התאמן, עדיין, סוג של גישה כזה, אוקיי, זה אתלט, הוא בא להתאמן, שהוא מאמן, כאילו, אני חושב שהרצינות הזאת היא מוסיפה. הרבה אנשים זה חסר. כי זה חסר, ויש, ויש את זה בקרוספיט, זה ההבדל בין פשוט אימוני, אימוני HIT עצימים שאתה מגיע ל... סטודיו, והיום עושים ככה וככה, וכולם זזים וזה נחמד ובקרוספיט יש את הרצינות הזאת שמתייחסים כאתלטים, ולכל אתלט יש, בסוף יש את הפיק ואצלנו זה אופן, אנחנו משתמשים בזה גם איפשהו, גם לכל שאר המתאמנים, גם מתאמנים עממיים. יש איזשהו פיק בשנה, גם זה לא כזה משמעותי, אנחנו לא מתכוננים באמת לאופן, אבל עדיין יש שם את הפיק הזה שכולם קצת מחכים לו. שהאידיאל מבחינתנו זה שאתה תגיע לפיק באופן. כן. שוב פעם, תלוי מה המטרה. זהו, בדיוק. אם המטרה שלך זה להתחלות בערפי, ולקחת מקום טוב בערפי, אז לא. כי יש לך אחרי זה עוד איזה חודש, חודשיים, עד הערפי. אז אתה רוצה להגיע? טוב, קצת לפני, אם אתה רוצה להתחלות ב-Regionals, גם, אם אתה רוצה רק להיכנס ל-Regionals, אתה יודע שאין לך סיכוי ב-Regionals להיכנס לקרוסט גיימס, אז אתה רוצה שהפיק שלך יהיה באופן. כן, כדי להיכנס לרג'נס. אתה רוצה כדי להיכנס לרג'נס, זהו. אם אתה אתלט ברמה ממש גבוהה, אתה יודע שיש לך סיכוי להיכנס לקרוסט גיימס, אז גם שם אתה לא רוצה להיות כאילו. מאט פרייזר שהוא כרגע האלוף הנוכחי, את השנה שהוא עשה את האופן וסיים את האופן ראשון, הוא ממש נלחץ מזה. כן, אני זוכר. למד החו� אני לא אמור להיות עכשיו כאילו בפיק שלי, יש לו את ה-region, את הקלוסט גיימס, והוא עדיין נמצא את האופן, אבל בסדר, הוא עשה את העבודה טוב. אז הפיק, שוב, בהתאם למטרות, הערפאי משנה לשנה, השנה לשנה שהשתתפתי בערפאי זה 2014, ואני לא ידעתי אם אני בכלל אכנס לערפאי, ראיתי סרטונים מ-2013, עשיתי את האופן, סיימתי באיזה מקום 30 ומשהו, ונכנסתי. היו כל כך הרבה דברים שאני מסתכל אחורה שלא של ידעתי לעשות, לא ידעתי ללכת על הידיים, לא ידעתי לעשות עליות כוח, היו מיליון ו... לא הייתי קופץ טוב בחבל. היו מיליון ואחד דברים שלא ידעתי לעשות טוב, הייתי פשוט מתאמן כזה מן השורה שנכנס תחרות. השנה להיכנס לערפי? זה היה... זה כבר כמו... כמו... כאילו, אתה צריך להיות אתלט לכל דבר, אתה צריך לגמרי. ממש להשקיע בזה, אתה צריך לחיות את זה, אחרת אתה, אתה לא תיכנס, אתה לא יכול פשוט להתאמן ולהיות בכושר טוב ולהגיד, טוב, אני אעשה את האופן, אני אכנס ל... לא, 2018, זה, הסיפור הוא אחר לגמרי, הרמה בארץ עולה, יש יותר ויותר אנשים שמגיעים ל-regionals, זה נהיה... זה, זה לא כזה פשוט. <laughs> מישהו, אתה אומר מי שרוצה להתחרות, mm -hmm. צריך ממש להכין את עצמו מראש, שנה שלמה, לדעת מה המטרות שלו, מתי הוא רוצה להגיע כן. לפיק. כן, השנה, ש... אני חושב שהשנה, זהו, כאילו... 2019, רק האנשים שבאמת הולכים להתכונן לאופן, להתכונן לזה, לקחת את זה ברצינות, יגיעו. כן, לי יש לא כמה מטופלים לא, שבאמת לא לקחו ש... את זה ברצינות, ורק ככה יגיעו. לא חושב שיהיו אנשים שהם כזה, פשוט נער, לא יודע, לא, לא, אני חזק, אני התאמנתי, והנה אני פה באופן, לא נראה לי. זה לא ילך. זה היה יכול ללכת ב-2015, אולי אפילו 2016, 2017 זה נהיה קצת יותר קשה, ב-2018, ראינו, ראינו את האופן. זה היה כאילו מלחמה על כל נקודה, זה היה כזה... אני סיימתי במקום אחרון באופן. כאילו בין אלה שנכנסו, כאילו 47 נכנסו לארפי, סיימתי מקום 47. אז לא התאמנתי מספיק, אבל עדיין. וכמה בסוף סיימת את הארפי? את הארפי סיימתי במקום 17. כן, אני מתפקד בתחרויות קצת יותר טוב מאשר בבית. כן? הלחץ כנראה עושה לך טוב. זה גם עניין של ניסיון קצת יותר, ואת האופן אתה יכול לעשות כמה פעמים. אתה יכול לעשות פעם אחת, לחשוב מה לא טוב, לעשות פעם שנייה, ובתחרות עצמה אתה יכול לעשות הכל פעם אחת. אז, ופה נכנס עניין של ניסיון. כי אם אתה מכיר את זה יותר טוב, אתה... גם אתה בכושר פחות טוב, אתה פשוט יודע מה אתה הולך לעשות, אז אתה נכנס ואתה מוציא תוצאות טובות יותר. יכול להיות שאם אנחנו חוזרים על זה, אז רוב החבר'ה אולי עוקפים אותי, אבל בגלל שזאת רק פעם אחת, ומפעם שנה יוצא לי קצת יותר טוב. כניב. <laughs> אז כניב. זה... כניב. טוב, לאד, סיימנו. וואו, בוא, <laughs> זה היה... <laughs> זה הרגיש כאילו שזה רק התחיל. <laughs> נכון, נכון. <laughs> אבל אני תמיד אומר לפני, לחבר'ה שבאים אליי, אני, אני אוהב לעשות את הזמן של, ה, של הפודקאסט, כמה זמן שאני, יש לי כן, את היכולת כן. להאזין לפודקאסטים אחרים. לגמרי. אני אה, מקווה שאולי אפילו נארח אותך עוד פעם למשהו אחר, אשמח. בכיף. <laughs> אה, וזהו, היה תענוג, באמת. היה ממש כיף. יאללה. אז ביי. <laughs> זה היה, זה היה אחר אחד ב-2015, אולי אפילו ב-2016, 2017 זה נהיה קצת יותר קשה. 2018, ראינו, ראינו את האופן, זה היה כאילו מלחמה על כל נקודה, זה היה כזה... אני סיימתי במקום אחרון באופן, כאילו בין אלה שנכנסו, כן. 47 נכנסו כן. לארפה, סיימתי במקום 47. השעה לא התאמנתי מספיק, אבל עדיין. וכמה בסוף סיימת את הארפה? <laughs> את הארפה סיימתי במקום 17. כן, אני מתפקד בתחרויות קצת יותר טוב מאשר בבית. כן. זה גם, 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 גם עניין טוב. של ניסיון קצת יותר, ו... אתה אופן אתה יכול לעשות כמה פעמים, אתה יכול לעשות פעם אחת, לחשוב מה לא טוב, לעשות פעם שנייה, ובתחרות עצמה אתה יכול לעשות הכל פעם אחת. אז, ופה נכנס לעניין של ניסיון, כי אם אתה מכיר את זה יותר טוב, גם אתה בכושר פחות טוב, אתה פשוט יודע מה אתה הולך לעשות, אז אתה נכנס ואתה מוציא תוצאות טובות יותר. יכול להיות שאם אנחנו חוזרים על זה, אז רוב החבר'ה אולי עוקפים אותי, אבל בגלל שזאת רק פעם אחת, ומפעם השנייה יוצא לי קצת יותר טוב. כניב. זה ה... כניב. טוב, ולד, סיימנו. <laughs> וואו, בוא, זה היה, כן. זה הרגיש כאילו שזה רק התחיל. <laughs> <laughs> נכון, נכון. אבל אני תמיד אומר לפני, לחבר'ה שבאים אליי, אני, אני אוהב לעשות את הזמן של הפודקאסט, כמה זמן שאני, יש לי כן, את היכולת כן. להאזין לפודקאסטים אחרים. לגמרי. אני מקווה שאולי אפילו נארח אותך עוד פעם למשהו אחר, اسמך. בכיף. <laughs> <laughs> וזהו, היה תענוג, באמת. היה ממש כיף. יאללה. אז <laughs> ביי. <laughs> אפילו נארח אותך עוד פעם למשהו אחר אשמח. בכיף <laughs> ו... וזהו היה התענוג.